She deserves a prince. I'm a fool. תהיה טיפש אם תוותר, ילד. Who are you? אסיר עלוב כמוך. אבל יחד, אולי נשיג משהו. I'm listening. אני מכיר מערה. מערת קסמים. מלאה באוצרות מעבר לכל דמיון. אוצרות שירשימו גם את הנסיכה שלך. אני בטוח. Can you hurry up? I'm dying in here. שתוק! The law says that only a prince can... שמעת על חוק הזהב הקדום? מי שיש לו זהב קובע את החוק. So why would you share all this wonderful treasure with me? אני זקוק לסוג רגליים חזקות וצעירות כדי להשיג את האוצר. One problem. It's out there. We're in here. לכל דבר יש הרבה פנים. ובכן, עשינו עסק?